האדמו"ר הזקן אמר, וצריך לחיות עם הזמן. אז כיוון שאתמול החליפו את השעון, ואחד מהדברים שהחלפת השעון פועלת ומשנה, זה שזמן לתפילת מנחה מתכווץ, מתקצר. ככל שאנחנו מתקדם לתוך החורף, זה יהפוך להיות יותר משמעותי. אז אני רוצה להתייחס בחלק הראשון של השיעור, ובחלק הזה אנחנו נשאיר את השאלות בסוף ברשותכם. אני רוצה להתייחס בחלק הראשון של השיעור לשאלה שאני מאמין שכל אחד מהיושבים פה שאל אותה בחיים שלו יותר מפעם אחת. אני מגיע לבית כנסת באיזשהו מקום, והם גם מתחילים אשרי יושבי ביתך, ואני עדיין לא אמרתי קורבנות, תורף. עכשיו השאלה שלי, מה עדיף על מה? האם עדיף שאני אמשיך, אני אתפלל עם הציבור אמר אשרי ב-18, או שעדיף לי להתפלל מה שנקרא את הקורבנות, להתחיל את הוידבר, ללכת לאט לאט עד שאני אגמור את הוידבר, יתחילו חזרת השעת, אחר כך אני אתפלל 18 ביחידות. ואני מדבר על מצב כזה שאנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה כזו שאתה לא מוצא עוד מניין, או שאין לך זמן להתפלל בעוד מניין תפילה בציבור. אז מה העדיפות צריכה להיות? זה פשוט דבר שמתחיל להיות נוגע מעכשיו, משעה ששינינו את השעון. אז אני אתייחס ברשותכם לדברים לאט לאט בהתאם למקורות. דבר ראשון, אנחנו צריכים, בחלק הראשון של הדברים אני אביא כמה לשונות מכתבי האריזל, איך היחס לתפילת מנחה בכלל. אני מתכוון לתפילת מנחה בהקשר של ההוספות שישנן בתפילת מנחה. בתפילת מנחה יש את ה-18, אבל יש גם הוספות של אשרי, שהוא חלק מהתפילה, ויש גם את הקורבנות שאומרים קודם. איך צריך להיות, איך היחס שהאריזל בתור משהו רוחני, אנחנו צריכים לדעת מה אומרים בעלי הקבלה על הנושא הזה, וזה יעזור לנו אחר כך לפשוט את הבעיה גם כן. אז אני אתייחס קודם כל לשלושה מקורות בכתבי האריזל, אני אצטט רק את הלשונות שנוגעים לנו, ואחר כך נתקדם הלאה השלב הנוסף יהיה שלכאורה האריזל סותר את עצמו, במקום אחר הוא אומר אחרת, והתירוץ והיישוב על העניין יביא אותנו בסופו של דבר להגיע לתשובה לשאלה שאנחנו דנים בה. אומר האריזל בשער הכלים דרושי הקדיש דף ט"ז, כנודע כי אין חיוב בתפילת המנחה רק לומר תפילת י"ח לבד, ושם ביארנו הטעם, לפי שאין בנו כוח להעלות הבריאה למעלה, מפני שהדין שולט אז בעת המנחה, ומכל שכן שלא יעלו יצירה ועשייה. תרגום, האריזל אומר תפילת מנחה זה זמן של דינים, קשה להעלות את מה שנקרא את הניצוצות, את הבירורים למעלה. אנחנו לא מצליחים להעלות לא את עולם הבריאה, לא את עולם היצירה ולא את עולם העשייה, וכיוון שכך מה שהכי חשוב בתפילת מנחה זה ה-18 וה-18 בלבד. הלאה, בדרוש שינוי התפילות בדף נ"ט הוא כותב, כבר הודעתיך כי עיקר תפילת המנחה הוא העמידה בלבד, וכל אותם המזמורים שאומרים קודם תפילת המנחה אינו אלא מנהג באלמה. כאן יש לנו לשון חזק, מנהג באלמה, תמיד שאומרים מנהג באלמה כאילו זה מנהג סתם. המזמורים זה, יש למצח בנגינות שהספרדים אומרים, ויש פתיחת אליהו שנהוג אצל הספרדים, ויש את הקורבנות שאנחנו אומרים, ואותו דבר אשרי השבטך, זה גם כן מזמור. אז הוא מכניס את כל זה כמנהג באלמה, זה לא עיקר התפילה. הלאה, בשער הכלים דרוש א' תפילת המנחה דף נ"ב, פעם אחת שמעתי ממורי ז"ל, זה לשון של רבי חיים ויטל, כי תפילת המנחה היא דינה קשיה. תפילת מנחה זה זמן של דין קשה, לכן אין העיקר שלה רק תפילת העמידה, ואין בה ייחוד קריאת שמע, שבשחרית ובערבית יש קריאת שמע, ואומנם היא בעולם האצילות,
אם היינו מחברים ממה ומזכירים את היכלי עולם הבריאה, היו הקליפות מתעוררות בעולם. מה הוא אומר כאן? כאן יש תוספת, זה דין הקשיה, אבל כאן הוא מוסיף מילה שזה רק עיקר. זאת אומרת, עיקר התפילה במנחה זה באמת ה-18, אבל הוא גם נותן מתנת מקום גם לשאר הקטעים שאנחנו עוברים במנחה, שהם גם חשובים. הוא מסביר למה, כי תפילת מנחה שייבת לעולם האצילות, זה מתקשר עם הקטע שהזכרנו קודם, שבתפילת מנחה לא מעלים לא את עולם הבריאה, לא את עולם היצירה ולא את עולם העשייה, אלא רק את עולם האצילות. ולמה אנחנו לא אומרים קריאת שמע בתפילת מנחה? כי זה עלול לעורר את החיצונים. אז כיוון שכך אנחנו לא מזכירים, זה זמן של דין קשה שעלול לעורר את החיצונים, לכן אנחנו נמנעים מזה לגמרי. עד כאן המסקנה, מה זה שורה תחתונה, מה זה תפילת מנחה, עיקרה, עניינה, זה 18 ותו לא. לכאורה לפי המסקנה הזאת, אז באמת למה לא נדלג על הקורבנות ונתפלל במניין? אבל יש לכאורה כמה דברים שסותרים את הרעיון הזה שאנחנו מריחים מדברי הקבלה שקראנו עכשיו. קודם כל, מה אנחנו אומרים בסיום קטורת, בסיום הקורבנות, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים אנא בכוח גדולת מנחה. כל האנא בכוח הזה זה מבית שם בן שם מבית, מבית תיבות, וכולם יודעים שאנחנו אומרים אותו רק במקרים כאלה שאנחנו עושים עליית העולמות. אומרים אותו בקבלת שבת, מעלים את כל השבוע, אומרים אותו בקריאת שמע שעל המיטה בלילה, מעלים את כל היום. כל הפערים שאנחנו אומרים את זה עליית העולמות, זה ההגדרה. אז לכאורה, מה אתה אומר שאין עליית העולמות בעניין של תפילת מנחה? אתה רואה שכן יש אנא בכוח שניתקן שם. אבל זה שאלה מסברה. יש שאלה מה שנקרא מתוך הכתובים של האריזל בעצמו. האריזל בשער הכוונות דרוש ג' מדרוש תפילת השחר דף י' ג' כותב בזה הלשון, וזה הסוד מה שאומרים פתאום הקטורת בשחרית קודם התפילה אחר קורבן התמיד, וגם בתפילת המנחה קודם העמידה. אני הולך להגיד לך מה הסוד שאומרים קטורת קודם תפילת מנחה. למה? כי כוונתנו היא להעלות העולמות. הוא אמר שאין עליית העולמות, ופה הוא כותב במפורש בשאר הכוונות, כוונתנו היא להעלות העולמות על ידי התפילות, לכן אנו אומרים אותו, שלא יתאחזו הקליפות ויעלו בעליית העולמות. יש עליית העולמות, צריך שמירה שחיצונים לא יעלו ביחד עם העלייה שלנו, לכן אנחנו אומרים קטורת. אז לכאורה יש עניין לקטורת ביחד עם התפילה, זה חלק מהעניין. מה שנראה לומר בפשטות, ועוד מעט נראה שככה משמע ממאמר של רבי יצחק אייזיק מאומיל, מה שנראה בפשטות לומר שיש בהחלט עליית עולמות במנחה, אבל היא עליית עולמות יחסית ביחס לשחרית, ביחס לערבית, העליית עולמות של המנחה היא קטנה יותר, היא לא כל כך משמעותית, אבל ישנה גם בעליית עולמות. אני רוצה להתייחס במילה אחת ממש לזה שהאריזל כותב, זאת אומרת אמר וכתבו מפיו, שהעניין של תפילת מנחה והמזמורים שאומרים לפניה זה מנהג באלמה. אנחנו יודעים מכמה וכמה שיחות של הרבי שכשמדברים על מנהג באלמה, אז דווקא יש לנו את המנהג של קרפס בליל הסדר, ודווקא בו פותחים את השאלה של מה נשתנה. יש לנו את המנהג של חביתת הערבות ביושן הרבה, ויש לנו את המנהג של שמחת תורה, וכל אחד מהמנהגים הללו הרבי מדגיש שדווקא בגלל ששם מאיר העצמות, בגלל זה אז העניין לא יכול לבוא על ידי ציווי, אבל האור שמגיע על ידי זה הוא הרבה יותר נעלה מאשר במצוות מפורשות. אז יכול להיות שבמנחה יש באמת, עוד מעט נראה שזה באמת ככה, שבמנחה יש הערה כל כך גבוהה שאי אפשר לבוא ולהגיד שאנחנו על ידי פעולה שלנו אנחנו עושים את זה. אז מה שאנחנו עושים זה רק אנחנו דוחים את החיצונים, מה שאין כן בתפילת שחרית ובתפילת ערבית יש משהו שאנחנו עושים כדי להוריד את האור למטה. אז מה כותב רב אייזיק מאומיל בספר חונו אריאל בפרשת כי תישא? ועניין הקטורת הוא בתפילה בבחינת היכל קודש קודשים, שאחר תפילת העשייה והיצירה והבריאה שהוא עליית העולמות. קודם כל הוא מניח לנו הגדרות
מה העניין של תפילת מנחה? קודש הקודשים. מה העניין של שאר התפילות? עליית העולמות. והיכל קודש הקידושים הוא עלייה לאצילות. עוד משפט מפתח שהוא נותן לנו. יש עליית עולמות בתפילת המנחה, רק שבשחרית ובערבית עליית העולמות היא לעולמות בריאה, יצירה, עשייה. ואילו במנחה יש עלייה, אבל לאצילות, זה דרגה הרבה הרבה יותר גבוהה, הרבה הרבה יותר עליונה. והוא ממשיך, ואין עניין העבודה הזאת מערך עניין עליית עולמות. העבודה הזאת של תפילת המנחה היא בלי שום ערך לעליית העולמות שיש בשאר התפילות. אלא איך קוראים למה שקורה בתפילת מנחה? הוא קורא לה דבקות הנשמה האלוקית בעבודה הזאת, דייחוד דקות שבריחו. וזהו שאומר בקטורת, קודש קודשים תהיה לכם. הקטורת שאנחנו אומרים קודם תפילת מנחה, מה עניינה? קודש קודשים, פירוש שלא יעלה לקדושה הזאת אלא קודש קודשים בעצם, שהוא בחינת אלוקה ממעל דנשמה. בקיצור, שורה תחתונה, יש עליית נשמות, יש דבקות הנשמות, כל התפילות זה עליית נשמות, תפילת מנחה זה דבקות, הדבקות באלוקות, זה אצילות, זה בריאה, יצירה, עשייה, יש עליית נשמות. השאלה לאן ומאיפה? אז זה התיווך בתוך כתבי האריזל, שהבאתי את כל זה כדי לבאר שבסופו של דבר גם הקורבנות שאנחנו עוברים קודם התפילה, שלא יבוא מישהו ויגיד זה סתם דברים באלמה, מנהג באלמה, אין בזה עניין, זה מנהג באלמה, אבל השורש שלו גבוה והוא חלק בלתי נפרד מהתפילה, ואי אפשר לתפילה בלעדיו, ואם לא תגיד אותו אז לא יהיה סילוק של החיצונים. יש לו משמעות מאוד מאוד חשובה. אני אומר בדרך אגב בסוגריים, אנחנו יודעים שגם כשמדלגים בתפילה, אלה שמדלגים בתפילה, כמבואר בשולחן ערוך בסימן נון ב', גם כשמדלגים בתפילה הרי צריכים להשלים אחר כך את התפילה, אבל כאן כשאנחנו שומעים שהעניין של הקורבנות שאומרים קודם תפילת המנחה זה כדי לסלק את החיצונים, כדי שהתפילה תתקבל, אז איזה מין דבר זה שאחרי שאתה גמרת את תפילת המנחה אז אתה אומר את הוידבר? הרי אתה צריך לסלק את הרצונים עוד קודם שאתה אומר את הוידבר. טוב, עד כאן זה היה הקדמה. מה למעשה? האם אנחנו מחשיבים תפילה בציבור יותר מאשר עניין היפוך הצינורות? יש מושג בקבלה שלא להפך את הצינורות. כלומר, שאם אתה מקדים קטע לפני קטע, אתה משנה את הצינורות שלמעלה בהשפעה שיורדים למטה. המשנה ברורה בתחילת סימן נ"ב מביא בזה מחלוקת. אני מקריא את לשונו. כתבו הספרים שהמגיד, הוא מדבר לא על המגיד ממזריץ', הוא מדבר על המגיד של הבית יוסף. המגיד הזהיר לבית יוסף לבוא לבית הכנסת בהשכמה, כדי שיוכל להתפלל כסדר ולא בדילוג. כי העושה כן, מי שמהפך, מי שעושה בדילוג, כי העושה כן מהפך הצינורות. הוא משנה את הצינורות, והרבה אנשי מעשה נוהגים להתפלל כסדר מטעם זה, כלומר הם אפילו מעוניינים לא לבטל תפילה בציבור, הם מעוניינים אפילו לבטל תפילה בציבור, העיקר לא לשנות את הסדר, אפילו אם יחרו לבוא לבית הכנסת. אבל תשבת חכם סי בסימן למד ואב כתב, שמה שכתב בספר הזוהר שיש להתפלל על הסדר, היינו כשאינו מתפלל עם הציבור. אבל אם איחר לבוא לבית הכנסת, הוא בא כשהציבור מתפללים, כולי אלמא מודו דידלג, כדי להתפלל בציבור, וכן פסק הפרי חדש בסימן נון. מסקנה, אומר המשנה ברורה, מה קודם למה? האם תפילה בציבור קודמת או תפילה כסדרה קודמת? מחלוקת. הרבה נוהגים שתפילה בציבור אינה קודמת, אלא מה שקודם זה תפילה כסדרה. אבל החכם צבי כתב שזה לא נכון, כל מה שנאמר בקבלה לעשות את התפילה כסדרה זה כאשר אתה לא מפסיד תפילה בציבור. אבל אם אתה מפסיד תפילה בציבור, בוודאי ובוודאי שאתה צריך להתפלל את התפילה בציבור. עכשיו, יש לנו כלל בכללי פסיקה שחשוב שנדע אותו, זה טוב לכל התורה כולה. כאשר פוסק מביא דעה אחת ואחר כך הוא מביא את הדעה השנייה והוא אומר, אבל מה זה האבל הזה? בהתחלה אמרת דעה אחת, אחר כך הבאת את הדעה השנייה והבאת אותה, אבל הוא אמר ככה. זה לא סתם אמרת את זה, כי אתה סובר כמותו.
זאת אומרת שהמשנה ברורה פוסק תפילה בציבור קודמת וצריך לדלג בשביל להתפלל תפילה בציבור. כך המשנה ברורה. אבל כף החיים בסימן נ"ב בסעיף קטן ב' מביא הרבה מאוד פוסקים שלא חושבים ככה. הרבה מאוד פוסקים שאומרים שתפילה כסדרה היא החשובה. הרב עובדיה עדיה בספרו ישכיל עבדי כותב שכל האחרונים ככה כותבים. אני מעיר על דבריו, המשנה ברורה לא חושב ככה, החכם צבי לא חושב ככה, אבל הרבה מאוד אחרונים כן חושבים שהתפילה כסדרה חשובה יותר מאשר תפילה במניין. גם האור לציון ככה פסק. כשאנחנו חושבים מה יגיד אדמור הזקן בזה, זה לכאורה פשוט, כי אדמור הזקן כותב בסימן חפאי בסעיף ח' שכשיש מחלוקת בין פשט לבעלי הקבלה, אנחנו בפשטות פוסקים כבעלי הפשט. ככה הוא כותב בשולחן ערוך. אבל יש בשער הכולל שמועה בשם רבי הלל מפריץ' שאדמור הזקן, רואים במהדורה בתרא, רואים בסידור שהוא חזר בו, וכל פעם, הרבה פעמים שהוא פסק בשולחן ערוך כדברי הפוסקים והגמרא, אז בסידור ובמהדור הבטרה הוא פסק כבעלי הקבלה. ואף על פי שכתוב, באמת כתוב בהלכה שצריך לפסוק כבעלי הגמרא, אז כותב שמה כן אומרים הפוסקים, אבל המקובלים אומרים שבמחלוקת שבבעלי הגמרא ובבעלי הקבלה הפוסקים כמקובלים, ובסידור הוא פסק בהרבה הרבה מקומות כבעלי הקבלה וחזר ממה שהוא כתב בשולחן ערוך. הרב מביא את השמועה הזאת ששאר הכולל גם כן בליקוטי שיחות בחלק למד גמל, הגימל עמוד 68. אז זה מקובל אצל החסידים ככה להגיד, וזה הסדר. אז לכאורה בפשטות העניין הזה של בעלי הקבלה שתפילה כסדרה קודמת, זה לכאורה המסלול שאנחנו בו הולכים, ככה היה הפסיקה שלנו. אם יש תפילה במניין או שיש תפילה כסדרה, אנחנו נעדיף את התפילה כסדרה על פני התפילה במניין. אבל עדיין יש לנו לעיין מה קורה ביחס שלנו אל כתורת, אל קורבנות שלפני תפילת מנחה. האם זה באופן גורף נחשב שאני מתפלל שלא כסדרה? אז לפי כל ההקדמה שאני אמרתי זה די ברור, אבל אני רוצה להראות מתוך דיוק לשונות מכתבים של הרבי שהרבי ככה למד, שזה באמת כן נחשב כחלק, וזה באמת כן נחשב כמשנה את המהפך את הצינורות גם ביחס לכתורת. אז נראה באגרות קודש חלק תתוו עמוד קוף עין, זה איגרת ביידיש, ויש את זה גם כן בקרח של האגרות המתורגמות, חלק ב' עמוד 388. אז שם הרב כותב לאדם, האדם הזה חבדניק, וזה חשוב, כי זה חשוב להמשך, כי אנחנו נראה שיש איגרת אחרת שזה סותר לאיגרת הזו. אז נראה, קודם, בוא זה איגרת שהרב כותב לחבדניק, מופיע השם שלו, וכתוב עליו הרב החוסיד, וכתוב גם השם שלו למטה, והוא גליס מברוקלין, אז אתה יודע שמדובר בחסיד, וכפי הנראה גם חסיד חבד, ככה זה נראה מתוך האיגרת. והרב כותב לו ככה, בעניין הדילוג בתפילה, אפילו מההתחלה, אפילו מההתחלה, לדלג בתפילה, הוא מדבר על תפילת שחרית, אפילו מההתחלה, לכאורה, מה זה מההתחלה? זה הקורבנות שלפני התפילה, שמבלי, ידועה ההוראה, שמבלי הבית על כל היתרים שבזה, אבל בפועל לא עושים כן. כלומר, לא מדלגים בשעת התפילה, משמע, אפילו כאשר מדברים על קודם התפילה, קורבנות שקודם התפילה. אפשר הרי לבוא לבית הכנסת מוקדם יותר כדי להחזיק עם המניין. הרבי אומר, תבוא קודם והכל יהיה בסדר. אבל משמע מהרבי שאם לא באת קודם, אז אתה על כל פנים מתפלל כמו הסדר. אני רוצה לדייק את הלשון, הלשון הפשוטה היא זה אפילו מההתחלה, אבל אני רוצה לדייק לשון נוסף במכתב. הרבי כותב שמה שמבלי הבית על כל היתרים. הלשון הזה הוא לשון שלכאורה טעון ביור. מה הוא מתכוון כשהוא אומר כל ההיתרים? מה זאת אומרת? יש מחלוקת, למדנו שיש מחלוקת. יש כאלה שטוענים תפילה במניין קודמת לתפילה כסדרה. יש כאלה שאומרים תפילה כסדרה קודמת לתפילה במניין. אמרנו שזה מחלוקת. אז מה הפירוש? אלה שאומרים שצריך להקדים
שצריך להקדים את התפילה במניין זה היתרים? אפשר לקרוא לזה בלשון אחרי כל היתרים? הם היתרים? הם טוענים שזה הדין, שזה ככה הפסק, זה מחלוקת. אז הרי היה צריך לכאורה לכתוב שלפי כל לפי אפילו אחרי כל הדעות האומרות שתפילה במניין קודמת, אפילו אחי ההוראה הייתה אחרת. מה זה לפי כל היתרים? אלא כפי הנראה הרב לא מדבר פה באמת על תפילה בתוך התפילה, מה שהם דיברו על דילוגים בתוך התפילה כמו פסוקי דזמרה וכדומה, כאשר יש לי ציבור והשאלה האם להקדים את הציבור או להקדים את התפילה כסדרה, אלא הרב מדבר פה באמת על הקורבנות של לפני התפילה, שזה לא גדר של כסדרה או לא כסדרה שבה הם דנו. על זה אומר הרב אחרי כל היתרים, מה כל היתרים? שלכאורה גם בעלי הקבלה היו יכולים להגיד, שלהגיד את הקורבנות אחר כך ולהתפלל במניין קודם זה כסדרה, בפרט לפי מה שהבאנו מהאריז"ל על קודם את כל הלשונות, שעיקר תפילת המנחה מהי העניין של 18 ולא כל השאר. אז כפי הנראה לזה הרב מתכוון שהוא מדבר על קורבנות, ובמכתב הזה לכאורה די ברור שלא, לשיטתנו לא מדלגים על הקורבנות גם כאשר אתה מפסיד את המניין. אבל כנגד המכתב הזה שהוא בחלק תטווה באגרות קודש, יש לנו מכתב אחר בחלק זין באגרות קודש בעמוד קוף למתת, שם הרב כותב לרב דובוב שהיה כנראה מורה או מחנך או מדריך באיזשהו בית ספר שהיו בו נערים שלא היו כל כך מה שנקרא בתוך התפילה ובכל ההידורים, והרב כותב לו מה שאתה אומר שיש נערים המאחרים שאם לא יאמרו להם לדלג הסדר שקודם עודו, כאן זה מפורש שהוא מדבר לפני על הקורבנות, אזי לא יוכלו להתפלל בציבור. אז אומר לו הרב, אף שהדין ברור שמדלגים, הוא מציין לאיזשהו ספר שמביא צדיק א' טעמים שמדלגים על הקורבנות כדי להתפלל, אבל יש לראות הנולד ובמשך זמן קצר, וכבר ראינו זה במוחש שההיתר לדלג מביא תכף ומיד להיעדר חשיבות עניין התפילה, ותחילה מדלגים על הסדר שקודם התפילה דהודו, ואחר כך פסוקי דזמרה, ואחר כך וכולו וכולו, את כל התפילה. ובמילא בנוגע לפועל, הנה, אף שאי אפשר להסיק הוא בפרסום נגד הדין, אבל יש לצדד בכל האפשרי והאופנים שגם לא ידעו מההיתר לדלג. סיכום, הרב אומר לו, תשמע, יש ערך תלמידים כאלה שבגיעים מאוחר לתפילה, כזה בית ספר כזה למלאכה כזה, שבאים מתי שבאים, ואם לא תגיד להם לדלג את הקורבנות שקודם התפילה אז הם לא יתפללו במניין. אז הרב אומר לו, תשמע, על פי דין אתה צודק, אבל חכם עיניו בראשו, אתה יודע מה יצא מזה? אם תגיד להם לדלג את הקורבנות היום, החבר'ה האלה מחר ידלגו פסוקי דזמרה, ומחרתיים ידלגו את הכל, יעשו מה שבא להם. אז לכן אנחנו לא יכולים להגיד להם משהו נגד הדין, הרב קורא לזה נגד הדין, אבל עדיף שתתעלם מזה, אל תגלה להם שבכלל יש אפשרות לדלג. אני מזה מוכיח מהקטע האחרון שהוא לא מדבר פה על נערים רגילים, כי נערים רגילים, מה זאת אומרת? תעלים להם סימן בשולחן ערוך? תעלים מהם הלכה בפסוקה שאפשר לדלג? מה זה להעלים מהם הלכה? אלא מה? הרב מדבר על נערים מיוחדים. אבל לכאורה כל הסגנון הזה של המכתב שלו הוא לגמרי לגמרי שונה מהמכתב בחלק תתוו. בחלק תתוו הוא אומר, אנחנו לא מדלגים בכלל. מההתחלה לא מדלגים. וכאילו פה משמע שאם לא היה מדובר בנערים מנוערים כמו שמשמע מהמכתב, אז בהחלט אם בן אדם פעם אחת קרא לו תדלג את הקורבנות, לא קרה שום דבר. אז שמה בחלק תתוו משמע לא מדלגים בכל מחיר, וכאן בחלק זין משמע תשמע, אלה הם בעייתיים, אז אם תפתח להם פתח, הם ייסעו רחוק עם הפתח הזה, הם ייסעו רחוק, לא רוצה שייסעו רחוק. אבל לכאורה בחלק תתוו משהו שבכל מקרה ככה. כפי הנראה, נראה לי מאוד פשוט, אין פה שום שאלה. חלק תתוו מדבר, כמו שאמרתי, לחבדניק. חבדניק הוא, יש לו את הכללים שהפסיקה צריכה להיות על פי הקבלה. וכיוון שכך, על פי המקובלים איך שהרב לומד אותם,
כל התפילה כסדרה הקודם לתפילה בציבור, אבל שם הרב מדבר על איזה חבדניק אחד שעבד באיזה מוסד אחד, שזה לאו דווקא בכלל מוסד חבדי, לא משמע מהמכתב שזה מוסד חבדי, והוא נמצא באיזושהי בעיה שהתלמידים ככה מדלגים, אז הוא חוצה ללכת לפי הדין, אז הרב לא יכול לבוא ולהגיד לו, תשמע, אבל אתה יודע שמנהג חבד זה ככה וככה. אז הרב לא מדבר איתו על מנהג חבד, הרב מדבר איתו על טקט חינוכי, על הכיוון החינוכי. אם אתה לא, אם אתה תיתן להם להתפלל בדילוגים, אתה יודע לאן זה יגיע? אז אומרים, כל אחד והמענה שלו, כל אחד, אז כמו ששואלים, ככה עונים. אז כיוון שהוא נמצא בסיטואציה מסוימת, אז הוא צריך פתרון והסבר בסגנון שלו. הבן אדם אחר נמצא בסיטואציה אחרת, אז הוא צריך הסבר בתשובה שלו. אז מה מסקנת הדברים לפי הדברים הללו? מסקנת הדברים היא ככה, שאדם שמגיע, קודם כל הכלל הראשון, לבוא לבית הכנסת בזמן, כי זה גם הרב כותב במכתב, תבואו בזמן, זה הדבר הראשון צריך להיות. אבל כאשר בן אדם לא הגיע בזמן לבית הכנסת וכבר מתחילים האשרי, ויש לו את השאלה, אם אני אומר קורבנות ואחר כך מתפלל, ואז אני לא אתפלל ב-100% במניין, הם כבר יעמדו בחזרת השץ כשאני אעמוד 18, או שאני מתפלל במניין ומדלג את הקורבנות ומשלים אותם אחר כך, אז הפשט הוא, מתוך דעת המקובלים ומתוך דעת אולי אפילו רוב הפוסקים שלמדו כמו המקובלים, ושיטה של הרב במיוחד